מונח, וגם לשים את הנקודה על איפה שאתה באמת מונח, כי שם אתה נמצא. עכשיו, הדברים האלה צריכים לתת לך לא חומר למחשבה, אלא הרי כותבים חומר למחשבה. הרי חומר, אם תהפוך את האותיות, יצא לך מרוח. זאת אומרת, במרוח למחשבה, לא חומר למחשבה, אלא מרוח למחשבה או ממחשבה לרוח. כי אם אתה תתחיל לחשוב או תתחיל לחשוב רוחנית, אתה תבין, רגע, מה קורה סביבי? למה אני דואג? למה אני דואג על המחר? מחר עוד לא הגיע, מה אני בכלל אכפת לי מה יהיה עוד? אני יודע אם אני אהיה מחר? מישהו מכם יכול לתת לי כאן חותמת שהוא יחיה פה מחר? הרי הזקה אחת וכל הביציות של כולם פה כבר חושבים שהם מתים. זאת אומרת שהאחריות על מחר אין לאף אחד, אז מה אתה דואג על מחר? זה חוסר שכל, מה יש לי דואג למחר? ועל העבר אתה מצטער או דואג, אתה יכול להחזיר אותו? בוא נראה מישהו שיכול להחזיר את העבר. זאת אומרת, לא העבר ולא העתיד הם בעניינך. אז מה אתה, ורוב האנשים עסוקים בעבר שלהם, שמה, לקחו לי, עשו לי, גנבו לי, שתו לי, מיצו לי, עשקו לי. העבר. כל היום הוא בעבר. והעתיד, אין. אתה לא יודע בכלל, אם אתה, קודם כל אחד, אתה לא יודע אם אתה תהיה בעתיד הזה שאתה דואג לו היום. דבר שני, אם תהיה בו באמת, מי אמר לך שלא יקרו דברים טובים? אתה קטן אמונה. אם אתה קטן אמונה, אז אתה לא מצליח להגיע. החוכמה שלך, השמו של הבורא, הוא הוויה. הוא מהווה כרגע. אנחנו עכשיו בשידור כרגע, זה העולם. אין עתיד ואין עבר. גם כשאני מסיים להגיד את המילה עתיד, הגעתי לדלת, זה כבר עתיד חדש. אותו דבר. אז לכן, מה אתה מתעסק בזה? למה אנשים מתעסקים? בדברים שאין בהם תכלית ואין בהם ממש ואין בהם שום דבר שיכול לעזור להם. אבל הדאגה שלהם היא על המחר. אנשים חוסכים לפנסיה. אחד, מי אמר לך שתגיע לפנסיה? באמת. שתיים, אתה תוכל, אתה יודע מה היו החוקים? אתה כבר רואה היום, אתה רוצה למשוך את הפנסיה לפני הזמן, לא נותנים לך. זאת אומרת, אז אתה לא יודע מה היה החוקים, יגידו לך, תשמע, אין למדינה כסף, היא לוקחת לך את הפנסיה, זה יקרה. זאת אומרת, למה אתה חוסך? למי אתה חוסך? לא הבנתי. אז אתה חוסך למחר שאתה בכלל לא יודע אם אתה תהיה בו. ויש לך ביטוח חיים, גם בכלל דבר דפקטיבי. זאת אומרת, אתה הרי בטוח לא תהנה ממנו. אם יש לך ביטוח חיים, נכון? אז למה אתה חסכת? לא יכולת ליהנות עם הכסף הזה שהיה לך? מה הבעיה? למה אתה צריך לחסוך לימים שאתה בכלל לא יודע אם אתה תהיה בהם? ואולי אתה תהיה בהם ואתה לא תוכל לעשות כלום. נגיד אנשים האלה ששוכבים בבתי המחלות הגיעו לפנסיה, פתאום קיבלו מה שנקרא איזה סבבה במוח, והפכו להיות חסרי שכל והם מרותקים לפיליפין. נכון או לא? אז למה הוא חסר? לא נהנה מזה. חסר, קנה בתים, השקעות. מי נהנה מזה? הוא בכלל יודע מי ייהנה מזה? אחים ואחיות, תחיו את הרגע ותעשו את הרגע הזה הכי טוב שאתם יכולים. אם אתם יכולים לשיר, תשירו. אם אתם יכולים לצחוק, תצחקו. אם אתם יכולים לעשות צדקה, תעשו. אם אתם יכולים לגמול חסדים, תגמלו. אם אתם יכולים לעשות טוב, אפילו לחייך למישהו אחר, לשמח מישהו אחר, תעשו. כי זה כל התכלית. שמה מקופלת הגאולה. שמה מקופלת תכליתו של עם ישראל. לעשות טוב. סור מרע ועשה טוב. בקש שלום ורדפהו. מעלת השלום בין הטוב והרע היא המשימה הגדולה ביותר שאנחנו יכולים לשאוף אליה. עכשיו, ואתה צריך לעשות שלום עם עצמך קודם כל. להשלים שזה אתה. שלום זה להשלים. זאת אומרת, זה להשלים, זה ככה שם ברא אותי. זה בדיוק מה שהוא ברא. ואני שמח שככה עשית אותי. אם אני גבוה, נמוך, בינוני, רזה, קצר, שמן, אם אני כל היום עמוד מול המראה, למה אני ככה? תשמח במה שיש. זה אתה, זה אין לך תוצאה אחרת. תלכי עכשיו למנתח פלסטיק,
יעשה לך אף של בבון, שפתיים של ברווזה, אוזניים של בת יענה, ואת אחלה מוטציה. וזה מה שקורה היום לכל אלה שמצטלמות אחרי כל החרטות ניתוחי הזרקת ציצי מפלסטיק. נכון או לא? אז זאת אומרת שאין לך מה, אין לך מה לשנות ואין לך מה לשנות. זאת המציאות, תהנה עם מה שנתנו לך. תהני עם מה שקיבלת. כי אנשים צריכים להבין, שום דבר הוא לא מובן מאליו. זה שאת עכשיו ישנה על מיטה, יש לך קרית, יש לך חימום, אפילו שיש ברקע הזעקות. אבל את במיטה, את שמורה, אתה במיטה, אתה הולך לישון, אתה קם בבוקר, שיש לך מים, אתה שוטף פנים, יש לך מה לאכול, זה הכל מתנות שהשם שולח. תודה ותודיע להם. תמיד עצר רע לוקח אותך למחשבות, למה זה ככה? למה יש לי רק חדר אחד? למה אין לי חמש חדרים? למה אצל השכן ירוק ואצלי צהבהב בעיר? השאלות האלה זה מה שאתה פספסת את החיים. התעסקת בדברים של תעתוע, של הולוגרמות, שאתה לא צריך להיות בו. ולכן השלב הראשון של כל אחד מאיתנו, בימי חיינו, קודם כל, לשמוח במה שיש. אומר לך בורא עולם, תדע, כל הצעות, כל הבעיות, כל הדברים הכי גרועים שיקרו וקרו לך בחיים, מגיעים בגלל דבר אחד. יען כי לא עבדת את השם בשמחה ובטוב לבב. על כל הטוב שנתן לך. הקדוש ברוך הוא נותן לך ונותן לך, ואתה לא יודע להגיד לו תודה. בתוך המהות שלך כיהודי או יהודיה, תבועה, קודם כל תבוא השם השם, שאתה מודה, מודה בשתי האפשרויות. מודה אני לפניך, כי אני אומר לך תודה. דבר שני, אני מודה במציאות של האמת שרק אתה ואין עוד מבלעדך ומבלעדיך שום דבר בעולם. זאת אומרת, אם אני מבין את המציאות שאין שום דבר מבלעדו, אז זאת אומרת, כל העולם זהו, ואני פה, אז אני חלק ממנו. אם אני חלק ממנו, אם יש לי דעת, דעת, מה חסר? אתה לא חסר את הכלום. אם אדם יש לו דעת לכל מה שעכשיו אמרתי, לא חסר לך כלום בחיים. אחד הבעיות של אנשים שהם תמיד חפשים את החסר. אין להם תחתית, אין להם סובע, רוצה, יש לו 100, רוצה 200, יש לו 200, רוצה 400, וכן הלאה. זאת אומרת, אם אתה לא תשים גבול, או את תשים גבול לרצון של ההתפתחות שאין בה ממש, וגם לא תהיה בה ממש, לא השגת כלום בעולם הזה. תשיג דעת, תשיג חוכמה, כי אם לא תקנה שום דבר בעולם הזה, כי כל דבר גשמי וחומרי שתאסוף בימי חייך, אתה תשאיר אותו כאן. הדבר היחידי שנשמה יכולה לקחת איתה, היא דעת. ודעת היא רכשה, ולמשל עכשיו היית בשיעור שעתיים, רכשת דעת, רכש דעת. וככה, אם זה אתה הולך לעולם הבא, אתה מקבל הרבה ידע. והידע הזה שווה את הכל. טוב, אז אני פה לא אמשיך עד זה, אני רק אגע, רציתי רק עוד לגעת בעוד משהו שתדעו על התוכניות שלהם, שאתם חייבים להיות מוכנים אליהם לפחות נפשית. כמו שאמרתי בתחילת השידור, הכוונה והתוכנית היא בעצם להזריק לכל האוכלוסיות שישארו כאן. ההזרקה היא דרכה, יכולים לשלוט בבני אדם, לבטל את ה-DNA, את הרצונות שלהם. בעצם מלחמה בבורא עולם של גניבת נפשות ונשמות מידי הבורא, לדעתם, שזה אותם דורות של המבול והפלגה שהצטברו וקמו פה על כל דורות הפשיעה בבורא עולם. והמלחמה היא לא באקלים אלא באלוקים. וכל המלחמה היא בעצם בעמו,
עם ישראל, שאנחנו העם שלו.